בערך לפני 20 שנה, אח שלי נסע לרבה, אז ביקשתי לשאול אותו שהייתי רוצה לבנות בית בשביל הרבי בכפר חב"ד. הוא קצת פחד, ואמרתי, תגיד שאני שאלתי. אז ביחיד הוא שואל את הרבי שאח שלי היה רוצה לבנות בית בשביל הרבי בכפר חב"ד. אז הרבי אומר, פוסט ויל בוין אשטוף פרמיר. הוא רוצה לבנות בית בשבילי, ארמון. לפני 20 שנה, בשנת תשל"ט, ביקש רב זושה ריבקין שיחיה מאחיו חיים עליו השלום, שכשיגיע ל-770 ישאל את הרבי בשמו האם יכול לבנות לרבי בית בכפר חב"ד. ביחידות ענה הרבי לרבי חיים, מה, בית בשבילי בכפר חב"ד? ארמון! אבל בינתיים לחכות. תשובת הרבי עוררה התרגשות רבה אצל רב זושה. כעבור המתנה של חצי שנה הולך רב זושה לאדריכל זאב מרגנית, שתכנן את בית הכנסת בית מנחם בכפר חב"ד, ומבקש ממנו שיכין סקיצה לארמון עבור הרבי מלך המשיח. רב זושה נוסע עם התוכנית שהכין האדריכל ל-770 לרבי, ומכניס פתק בו הוא כותב לרבי, הגעתי עם תוכנית בנייה, מבקש רשות מהרבי להתחיל לבנות את הארמון. הרבי עונה בפתק לרב זושה, נתקבל ותשועות חן, ולעת עתה לחכות עם הבנייה, ומצרף גם 10 מטבעות להצלחת התוכנית. במהלך השנים שבין תשל"ט ותשנ"ב שואל רב זושה את הרבי שליטה עוד מספר פעמים בעניין בניית הארמון, אך תשובת הרבי הייתה עדיין לחכות. בתשנ"ב נוסעת אשתו של רב זושה לכנס השלוחות ב-770. ביום בו נחתה גברת ריבקין ב-770 הייתה יחידות עם הרבי לכבוד יוד שבט. עברתי ביחידות אחרונה בסדר אנשים, מסרתי לרבי את הפתק שלי ושאלתי, בעלי זושה ריבקין מכפר חב"ד שואל אם אפשר כבר להתחיל לבנות לרבי את הארמון בכפר. הרבי ענה לי, כשנהרה על פניו לשאול רב בארץ הקודש. גברת ריבקין מודיעה לבעלה את תשובת הרבי, ורב זושה ניגש לשאול את הרב אשכנזי, רבה של כפר חב"ד, בעניין בניית הארמון. תשובת הרב אשכנזי הייתה לעשות זאת בשמחה ולעשות הנחת אבן הפינה ושיהיה בהצלחה. רב זושה מודיע לאשתו שנמצאת ב-770 את תשובת הרב אשכנזי ומבקש שתמסור זאת לרבי. Wegen dem Armen oder Rav Ashkenazi Maskim gewinnen Aben Apine מתגרסים אחרי. בכל wie der Rav der Rav hat gesagt, er soll sagen, wie er gesagt hat, schon sein בהצלחה רבה. בהצלחה. בחלוקת הדולרים מקבלת גברת ריבקין את ברכתו של הרבי להצלחה בבניית הארמון. השאלה שעלתה כעת היא, היכן לבנות את הארמון? רב זושה טס לרבי עם מפה אווירית של כפר חב"ד, ומבין 3 המקומות שהוצאו לבניית הארמון, בחר הרבי את השטח שליד 770 בכפר חב"ד. בהצלחה נבזות מכפר חב"ד. בהצלחה נבזות מכפר חב"ד. הרבי בניש. Das משטר תשביל בניש, איך משטר?
בהתוועדות בשבת מקבל רב זושה משקה מהרבי שליטה להנחת אבן הפינה ומאחל לו שיהיה בהצלחה רבה ובשמחה. בפורים קטן תשנ"ב עושה רב זושה את הנחת אבן הפינה לארמון, ועל פי הוראתו של הרבי ללא פרסום גדול, ואף על פי כן מגיע קהל גדול לאירוע ההיסטורי הזה. ואומנם זכינו אשר אנו על ידי הסכמתו וברכתו של הרבי שליטה לעשות היום ולהניח היום את אבן הפינה לנחלתו הפרטית, נחלתו של כבוד קדושת אדמו"ר שליט"א. ואומנם זה יהיה ביתו. באותו לילה מבקש הרבי באופן מיוחד לדעת מי היה נוכח באירוע, ומבקש לקבל בהקדם את צילומי התמונות והווידאו מהנחת אבן הפינה. כעבור חודש טס שוב רב זושה לרבי עם תוכניות מושלמות של הארמון, והרבי נותן הסכמה וברכה על התוכניות. באחד המכתבים כתב רב זושה לרבי שהציבור רוצה להשתתף בבניית הארמון, והרבי ענה, יכולים לקבל כסף מהציבור לבניית הארמון.